איזה גול. דורי מצוין. תעשה תנועה. תרים חזק. אבא שמה מאמנים שם. ירית, תרס אותי פה, עוד טיפה, ירית, עוד טיפה. לא, נו. הלאה, הראל, הלאה. שיט. וואי. טוב דורי. עוד אחד. מצוין. איזה גול. דורי מצוין. תראה איפה הראל ודורי. איי, לא נורא. יאיר, פתח לו. איי. יופי, הראל, פתח, הראל, פתח. טוב, יאיר. איי. הלאה, הראל, לך איתו, הראל, פתח לו ימין, הראל, פתח לו ימינה. פתח לו. טוב! איזה גול. איזה מסירה. טוב דורי. טוב, מספרת. וואי. טוב דורי. טוב. איזה. טוב, לך. איזה גול. גדול, דורי. איזה יופי, דורי. טוב! איזה גול. טוב, דורי, לך. איי. טוב. עוד אחד. טוב. יפה הראל, איזה. טוב. וואי. איזה גול. הלאה ניתאי. נו, דורי. טוב. מצוין דורי. טוב. עוד אחד. טוב. יפה הראל, איזה. אחד בכדורגל עושים הצגות. טוב. טוב דורי. וואי. איזה גול. טוב דורי, לך. טוב דורי. הלאה דורי, הלאה. טוב. הרמה הראל. טוב. נו הרמה. טוב. איזה יופי. כל הכבוד. טוב. וואי. טוב דורי, לך.
טוב! טוב, דורי. הלאה, דורי, הלאה. טוב! במיוחד בכדורגל הם עושים הצגות גם. טוב! כל הכבוד, דורי, איזה יופי! הרמה, הראל. טוב! נו, הרמה. טוב! איזה יופי! כל הכבוד! הלאה, רד להגנה. טוב, דורי! הלאה, ניתאי. נו, דורי! טוב! מצוין, דורי. כדור רציני, ילד. טוב! עוד אחד. טוב! יפה, הראל, איזה חלו. וואי! איזה גול. טוב! עוד אחד. טוב! יפה, הראל, איזה... טוב! טוב, לך! יואו, איזה גול. טוב, דורי, לך! איי. טוב, דורי. טוב. איזה... טוב, דורי. טוב, מספרת. וואי. איזה מסירה. איזה גול. דורי, מצוין. טוב, דורי. עוד אחד. מצוין. הלאה, הראל, הלאה. שיט. וואי. תעשה תנועה. טוב מאוד! כל הכבוד, דורי! תרים חזק. אבא שלה מאמין שה... יריד, כנס לו טיפה, כן. יריד, עוד טיפה. טוב, נו.